כל פגישה מקרית פורחת איזות חלת לכל מבט ראשון ניחוח עלילך היה או לא היה ישנם לילות כאלה לילך היה לילו לילו היה לא לך נפגשו במקרה גם מקרים בימינו היא הייתה עצובה הוא שקט ושטוי הוא אמר תסלחי לי מה טוב עולמנו אם אפשר עוד לפגוש איזה פלא בדוי היא אותו אהבה הוא את בית המרזח ושניהם אהבו את הלילה ברחוב כל חצות את ליבם עד ביתה הירח וחייך ליל נוחה היא שתקה לילה טוב היה או לא היה הפשר לא נודע לי לילה היה לילו לילו היה לא לה בכל פגישה מקרית יש משהו פטלי יש לחן גורלות בלב העלילה היא אותו אהבה הוא אהב את היין ושניהם אהבו ללקט כוכבים הירח אהב את שניהם כי עדיין הירח אוהב לאהוב אהובים ושתקו ירעים לנפט את השקט רק ליטוף אישונה מלטף את הראש היא כמעה בגיינו כי שפתו מתנשקת עם כוסית אדומה מחשמל ותירוש היה או לא היה מימות היא אותו חלק על סבתל תחצר גבעו הרבה לילות היה או לא היה חלום בדוי או פלא לילו היה לא לה לילה שלו עד כלות הימים לא חיכו כה חוזים בימינו הימים שהסכינו לחתור אל החוף היא חשבה מה היום מצחיק עולמנו אם אפשר הוא עדיין כל כך לאהוב היא אותו אהבה הוא את בית המרזח ושניהם אהבו את הפחד החד הימים לא חיכו ושמע הירח את לחשה אומר לו בלילה אחד והיה או לא היה תמימות היא או עיוולת לילי היה לילך לילך היה לא לי בכל פגישה מקרית נרצחת איזו תכלת עייפתי לאהוב שלום לך לא לי שלום לך לא לי שלום לך לא לי שלום לך לא לי שלום לך, שלום, שלום לך, שלום, שלום, שלום.